איך אני יכול לעזור לאלה שיש לו בעיית התפתחות נקראת PDD? מה זה? משהו. בתחום התקשורתי החברתי להתנהגותי, בעיקר נגיד להתנהגותי. אוקיי. אז הובחן על ידי פסיכיאטר, פסיכולוג. אז אני, בלי קשר לאבחון, ניסיתי לטפל בכמה נקודות, לא כל כך לעזור לו. אבל לא לעזור לו. מה התסמינים? תסמינים... תחומי... כי עד עכשיו אתה לא אמרת שום דבר. אמרת יש מישהו... יש לו בעיה. שלא הצלחתי להבין אותו. כן. אבל שלא הצלחתי להבין אותו, לקחתי אותו למישהו אחר שגם אותו אני בקושי מבין. והוא, ששניכם ביחד אמרתם, אנחנו לא מבינים את הילד, אז בוא נגיד שזה איזה מחלה, וזהו. כן. אבל לא הבנתי מה הבעיה. הבעיה זה... קודם כל, התובנות המוסריות שלו הן לא רגילות. יש לו בעיה מוסרית? לא, התובנה. התפיסה המוסרית שלו? התפיסה שלו. לדוגמה? דוגמה. הוא למשל, הוא לא מבין מה פסול לקחת בתור, מצד המצפון, הוא לא מבין למה פסול לקחת רכוש של אחרים. אז הוא דרך אגב, יותר כאן... אולי אני חושב על זה מצד תפסותי, אין לו את הרגש. אז הוא יותר טוב להיות דתי, כי בדת אומרים, אל תגיד אני לא עושה את הפשע כי זה מצפון, תגיד אני לא עושה את הפשע כי אלוהים אמר. אז הוא, אם אתה מפחיד אותו מאלוהים, אז הוא אומר שאלוהים לא יתפוס אותי, אז עכשיו אני לא הולך להיות פושע. טוב, מה אתה רצית לשאול? נראה איך אפשר לחבר אותך. למה שאני אומר, אני לא יכול, אז... מה לא בסדר בזה שאני אומר אני לא יכול? ואיך זה קשור ללימודים, סליחה, למילה לא יכול? מה הפסול? אני אגיד לך מה אני חשבתי. רגע, אני מנסה לחשוב איך לחבר את זה. עכשיו, האם לחבר את זה? כי אם אני מחבר את זה, אני צריך לרדת עמוק מדי, ויכול להיות ששתיים יקבלו תשובה. זאת אומרת שזה מכנה משותף יותר רחוק. לא, אפשר למצוא מכנה משותף לשניהם, זה לא מסובך. אבל הקטע שיכול להיות שהוא מאוד עמוק, אז הם להבינו את התשובה בכלל. אז נלך את התשובה אחר כך. בוא נמשיך עם זה. אני רוצה לראות עליך המון תחמושת. אם אני עכשיו אתן לך תשובה תוך כדי שאני נותן לו, אז זה כאילו לא יפגע בך באופן ישיר. אני רוצה שזה דוח בלבוש שלו. אני רוצה לקחת את הלבוש שלו. אני רוצה לקחת את הלבוש של השאלה, לא, אני מסביר משהו, דומה, הוא שאל שאלה והוא שאל שאלה. אגב, הוא אמר עוד פעם, אתה לא יודע. הוא אמר, מה המחפת עם האומר? עכשיו, הוא שאל שאלה והוא שאל שאלה. הוא שאל שאלה והוא שאל שאלה. עכשיו, אם אני אתן תשובה שמתאימה לשתיהם, אז התשובה תהיה פחות ממוקדת לכל אחד מהם. עכשיו, אם אני רוצה שהתשובה שלו תהיה מאוד עוצמתית, אז אני צריך שתהיה בשפה של הלבושים של השאלה. זאת אומרת, יש שאלה ושאלה, והשאלות יש שורשים, בסוף השור הזה אחד. כן. שאלה, שאלה, לא משנה באיזה נושא. שורש, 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 אותו שאלה. עכשיו, רגע. מה קפצת? איך אתה יודע? אולי מצד השכל בסוף זה שתיים? אולי. זה אמרת. היית? לא, אני מזה לא יודע. אוקיי, עכשיו בוא נמשיך. עכשיו תראו, מה שקורה זה שאם אני רוצה שהתשובה תהיה אצלו חזקה, אז אני בעצם צריך לענות לו בשפה של הלבושים שהוא שאל את השאלה. זאת אומרת, אם אני אתן לו תשובה כללית, יכול להיות שהתשובה תהיה פחות עוצמדית עבורו, אני צריך לתת לו את התשובה בשפה של הלבושים. עכשיו אם אני נותן לו את השפה בלבושים של השאלה שלו, אז היא לא תתאים לשאלה שלו. אם אני רוצה לתת תשובה שמתאימה לשתיהם, אז אני צריך להתעלם על הלבושים שלו, להתעלם על הלבושים שלו, להביא איזה משהו באמצע שאתם לשתיהם. אבל אז זה לא יהיה מספיק עוצמתי עבור ה... ואז זה מתתחילה, אז למה רצינו בבנים? אבל זה נמצא... למה? כי חשבתי אולי זה דומה, אולי זה לבושים קרובים. אולי בלבושים, אולי אפשר מהלבושים להרכיב יותר... אנחנו אולי תאמרו, אוקיי, אני יכול לשאול את השאלה, אז זה מה שאמרתי לו. אמרתי לו, בוא נשמע מה השאלה, ונראה אם אפשר לחבר. בדיוק מה שמעתי. אני ניסיתי לחגי, רציתי לבדוק עד כמה הלבושים קרובים בעיניי כרגע. יש מצב שאי אפשר לחבר על זה?
מחובר. עכשיו בוא נמשיך עם השאלה שלך. תראה, דיברתי את התשובה. אני שמח לשלך. הלאה. אז מה אמרנו? הילד... יש לו... מבחנת הגדרות ומבחנת בפועל. עכשיו, בוא ניתן תשובה שדתים לשניכם. קודם כל, אני אומר שקוראים איזה מחלת האהבה. אתה יודע מה שנדמה לך? לא מעניין אותי. אוקיי? כמה שאתה חושב בקושי מה אני אמרתי, כל שקר מה שאני דבר לך. שקר, בבקשה. יפה. עכשיו ריכוז. אני עכשיו רוצה לתת תשובה לשניכם שקשורה. אתה פושע נסתר והוא פושע גלוי. שניכם פושעים באותו פשע. מה הפשע שלך ומה הפשע שלו? הפשע שלו, שהוא אומר, על דברים מסוים אי אפשר, אני לא יכול, אין אפשרות. אוקיי? מה שיש לך. אבל הוא אומר את זה בצורה גלויה. עכשיו, אתה אומר את זה בצורה נסתרת. כי מה, למה אתה בעצם לא מצליח להבין את הילד? כי אתה אומר, אין אפשרות לחשוב איך שהוא חושב. תראה, אתה חושב מחשבה מסוימת. עוד פעם, הילד רואה על השולחן משהו לא שלו, והוא לוקח. לפי מה שאמרת. אתה רואה משהו על השולחן, ואתה לא לוקח, מצפונית. אוקיי? אמת? כן. עכשיו, אם זה על השולחן, ואתה רוצה לקחת את זה, זה מחויב שלא תיקח את זה, או זה אפשרי שלא תיקח את זה? אפשרי. יפה. עכשיו, אתה אומר שזה אפשרי שלא תיקח את זה, אבל האם אתה מרגיש שזה אפשרי שתיקח ולא תיקח, או שאתה חושב שמחויב שלא תיקח ואתה רק מאמין שאפשרי לקחת? אתה באמת מרגיש שהאינסטינקט שלך שומר לך זה לא שלך, הוא רק אפשרי? אתה עכשיו רואה אש, אתה בורח, נכון? אינסטינקטיבית. עכשיו זה מחויב שלא תכניס את האש, נכון? מחויב שתברח. אבל המחויב הזה, אתה חווה אותו כמחויב או כאפשרי? מחויב. יפה. דוגמה באש. נגיד עכשיו, נגיד שאתה משהו לא שלך, אתה בורח ממקום מאש. נגיד. אוקיי, עכשיו השאלה היא, האם אתה חושב שזה מחויב או אפשרי? זאת אומרת, זה אפשרי. אבל איך אתה מרגיש שזה מחויב או אפשרי? אבל אני אסביר לך. אם כשאתה עושה פעולה מסוימת, אתה חושב שהיא מחויבת, אז הילד שלא אכפת לו ממה שמחויב בעיניך, והוא עושה מה שבא לו מסיבות אחרות, הוא נראה לך משוגע. תראה, כשאתה נולדת, אם היו אומרים לך משהו אחר, אתה אומר, וואלה, אין סיבה, כאילו, אתה יודע, הכל היה נתפס. מה שקרה, שדחפו לך למוח איזה מחשבה, ועכשיו שאתה רואה את הילד שהוא לא חושב כמוך, אז אתה עכשיו חושב שהוא סובל במחלת PDD, PDNון, PDG, דלן, נון, ווונון, מה? תוסיף כל האותיות. אתה לא יכול להוסיף 20 אותיות, בוא גם נרכיב את האותיות. נעשה עוד צורפים כי יש הרבה מחלות, תאמין? אז יש PDD כזה ו-PDD כזה, ו-PDD טראומטי, PDD לא טראומטי, ו-PDD מסוגים. אבל מה מייצג המחשבה שלך שאומרת הוא סובל מ-PDD, מה מייצג את המחשבה? את זה שאתה סובל מ-PDD, למה? כי אתה לא מבין את השכל שלו, יש לך דפקט, אתה לא מבין שיש לך דפקט, אתה אומר, הוא דפוק. עוד פעם. לא, אבל אנחנו צריכים, כן. בכל זאת צריכים... צריכים? צריכים? הוא נמצא בחברה מסוימת, נכון? בזמן מסוים. עד כאן זה עובדות. כן, עד כאן במקום מסוים, בזמן מסוים, נמצא בחברה מסוים. אבל יש פה שאלה. למי יש שאלה? אני אומר, לי. אז תגיד, לך יש שאלה. לי יש שאלה. לך יש שאלה. לא, לי. לך. מה זה לא ברור? לא ברור, לא, זה לא ברור. לא, אז יש לי שאלה. זה לא ברור. שהוא יגיד לי. הוא אומר, יש שאלה. מה זה שזה כאילו לוקח? לא, שהוא יבין שזה סובייקטיבי ולא אובייקטיבי, זה הכל. למה הוא חושב שהילד... מה אתה יודע? למה הוא חושב... אתה חושב שביחס אליו זה יותר אמיתי. נכון. אני חייב את השאלה. אני רק רוצה להסביר. יש פה מהלך שלם במה שאני מלמד אותך פה.
אני פה מנסה לגרום לך לראות את הדברים כפי מה שהם. ככה קוראים לזה בשפה האנושית שלך. בשפה האנושית שלך אתה בן אדם, זה הדגם. בשפה האנושית שלך יש אמת, יש שקר, יש אובייקטיבי, יש אובייקטיבי. קוראים לזה לראות את הדברים כפי מה שהם. עכשיו אני פה מלמד אותך לראות את הדברים כפי מה שהם. שזה נקרא, מלמד אותך לשקר. לראות את הדברים כפי מה שהם זה לשקר. כפי מה שהם? מה אתה רואה אותם כפי מה שהם? למה כפי מה שהם זה לא כפי מה שהם? בכל מקרה, איך עובד, איך נוצרת הפרעה נפשית? עכשיו איך נוצרת הפרעה נפשית? הפרעה נפשית של הילד נוצרת מזה שאתה אומר מהפה שלך, יש פה שאלה, במקום להגיד, לי עכשיו יש פה שאלה. מה ההבדל? שאתה אומר, יש שאלה, השאלה מחויבת או אפשרית? היא אפשרית, היא לא מחויבת, נכון? עכשיו, אם אתה אומר, יש שאלה, כעובדה, אז זה מחויב. אז אם אתה בטוח שהשאלה שלך נכונה, אז אתה גם בטוח שאלה דפוק, ואתה בטוח שאתה חכם, ואז אתה הולך למאשפז אותו. לא, יש... או נותן לו כדורים, נכון? או נותן לו אחוזי נכות או משהו. אבל אם אתה לא היית אומר יש שאלה, אלא היית אומר אני כרגע חושב שאולי יש לי שאלה, אז ממילא שהילד מתנהג לא הגיוני, היית אומר רגע, אולי הוא כן הגיוני, ואז היית מביא את ההיגיון שלו. אם היית מביא את ההיגיון שלו, יש יותר סיכוי שהיית יכול לעזור לו לשנות את ההיגיון שלו. אבל אם אתה בטוח שמה שאתה חושב זה נכון, ואתה לא מבין את מה שהוא חושב, אז איך תשנה אותו? הוא חושב שאתה משוגע. אם עכשיו אני אשאל את הילד, תגיד לי, מה אתה חושב עליו? הוא יגיד לי, זה נראה לי זה משוגע. מה, הוא לא מבין? אחרי מה שאתה חושב על הילד, הילד חושב עליך. הילד חושב שגם לך משהו נדפק בראש. האריה שהוא רעב והוא אוכל, הוא לא בודק שם איזה. השאלה היא תגיד לו עכשיו כמונית. מה? השאלה היא תגיד לו. מאוד פשוט. על ידי שאתה מבין איך הוא חושב. קודם תבין איך הוא חושב. אתה נגיד מסוכסך עם מישהו. נניח. קודם כל אתה צריך להבין איך הוא חושב. לא, למה הוא לא חושב כמוני. תראה, הוא מדבר על ילד שבתפיסה שלו, באישור של הפסיכיאטר, הילד סובב מאיזו הפרעה התנהגותית. עכשיו, צורך העניין, אתה יכול נגיד להתווכח עם מישהו שאתה אומר, הבן אדם הזה דפוק בראש. אין אפשרות, אין אפשר להביא אותו, אי אפשר לשנות אותו. עכשיו, כדי לגרום לא להשתנות, שלב א', קודם כל בוא תנסה להבין את הראש שלו. למה הוא מתנהג איך שהוא מתנהג? למה? עד, אם הוא עשו עבר זה, התחיל אחרת עכשיו. אתה יודע, אני שמתי לבטא עוד דברים. עד, תגיד לי, למה אתה קופץ? עד, עד שאתה תבין את הבן אדם השני, עד כדי כך שתצליח לראות את המציאות שלו דרך העיניים שלו, ואז תנסה לראות איך אתה מעביר אותו למחשבה שלך. אתה הבנת את זה? אבל אני צריך לפרוט אותו. עכשיו, כשהוא אומר, אי אפשר, אני לא יכול,